עץ הרגן, מת אורגניקו. אז לפני שנתחיל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ, וכמובן אם אתם מעוניינים בהדרכה פרטית או קבוצתית, אתם גם מוזמנים לפנות אליי בפרטי. אז ככה, עץ הרגן הוא בעצם עץ רב שנתי תדיר. הוא משמש לנוי בשל יופיו, כפי שאתם יכולים לראות, גם רפואי וגם אפילו למאכל. הוא עמיד ביובש ויכול לגדול במדבר, באקלים ים תיכוני או סובטרופי. בדרך כלל אזור עמידות לקור בין 10 עד 12, אבל ניתן גם באזור 9, שזה בדרך כלל אפילו בצפון הארץ, אבל זה תלוי בעצם בתנאים. מבחינת עלים שלו, הם עלים קטנים, אליפטיים, יכולים להיות גם בצורת כף ואליפטי בסוף. הפרחים צהובים בצורת כאורה, פירות הם בצורה אובלית, הצבע שלהם הוא ירוק, וכשהם מתייבשים הם הופכים להיות לחום. בעצם הפירות מכסים את הכיסוי של בעצם קליפת האגוז, והאגוז בצורת שקד יש בין 2 ל-3 בעצם אגוזים בתוך כל קליפה. את האגוזים אפשר להשתמש בהם כמובן אחרי שמתייבשים בתור שמן, וכמובן אפשר לעשות את זה מכנית, ובעבר היו עושים את זה גם על ידי בשיטות יותר פרימיטיביות. אז תנאי הגידול הם בעצם קרקע יבשה, הכוונה לא יבשה אלא מנוקזת מאוד מאוד טוב, שלא יהיה הצטברות מים וכל מיני שלוליות חורף. אפשר להתחיל לגדל את זה מאיחורים, שזה מאוד מאוד קשה, עדיף או מזרעים או לקנות צמח. אפשר גם מהברחות אוויר, שגם זה מאוד קשה. לדעת שלעץ יש קוצים, הוא קוצני ביותר. ועונת השתילה יכולה להיות מהאביב עד הסתיו. עונת הגיזום בדרך כלל זה בסתיו, בחורף, אבל אפשר לגזום כל השנה. מבחינת גיזום, בדרך כלל זה נועד לעיצוב, וכמובן כשבעצם גוזמים חשוב מאוד שיהיה קל לקצור את האגוזים, אולי לשקול אפילו לגזום את כל הענפים התחתונים כדי שיהיה גישה טובה לעץ, כי בעצם עדיף לאסוף, במקום לקטוף, עדיף לאסוף את האגוזים מהקרקע, זה עדיף, כי אז יודעים בוודאות שהם מוכנים מאשר רק לקטוף. פשוט מנקים את הקרקע לפני בעצם האסיפה, ואז אפשר למצוא את האגוזים בצורה יותר קלה. גודל העץ הוא בין 3 עד 8 מטרים. קצב הגדילה הוא איטי עד בינוני. הצמח דורש כמות מועטה של מים. יכול להתמודד עם כמות יותר מוגדלת של מים, רק לזכור שהצמח אינו אוהב בעצם כמות גדולה של מים, אז חשוב שהניקוז יהיה טוב. חוץ מזה, הצמח דורש שמש מלאה, ואפשר גם לגדל אותו בעציץ. עציץ זה קצת תיאורטית, זה שאפשר לגדל אותו בעציץ לא אומר שיום אחד יניב פרי ואגוזים בעצם. זו בעיה, צריך שבעצם העציץ יהיה מספיק גדול, וכדאי לדעת שזה מאוד חשוב שהניקוז שלו יהיה מאוד טוב. ואם זה בתנאים האלה, יכול להיות שיום אחד הוא יניב פרי גם בעציץ. עונת הפריחה היא באביב, הפרחים צהובים, והפירות, בעצם האגוזים, מניבים שנה אחרי זה בדרך כלל בקיץ. כי הפריחה היא בין האביב עד תחילת הקיץ. זה לוקח קצת יותר משנה, מפרח עד האגוז. כמובן, מה ניתן לעשות מהאגוזים? אז כמובן את הרפואי אני מניח שאתם מכירים, קרמים וכדומה, אבל גם אפשר לאכול את זה, בדרך כלל לא אוכלים כי זה מאוד יקר, אבל ברמה העקרונית זה באמת אפשרי. אפשר לאכול את זה בתור שמן, פשוט לבשל את זה עם השמן, או להשתמש בזה בתור מעין, לייצר מזה, להוסיף סוכר או משהו מתוק, ולייצר מזה מעין סוג של ממרח. עבודה בעצם על האגוזים זה כמובן לפצח אותם, שזה קצת
כמו כל אגוז, זה טרחה קלה, ולוקח בדרך כלל בין 10 עד 15 שנים להניב. זה בדרך כלל יהיה לכיוון ה-15, אם תטפלו בזה ממש טוב, או התחלתם מהברחות אוויר או איחורים, יכול להיות הרבה יותר מהר. חוץ מזה, סך הכל, האם כדאי לגדל? אם אהבתם את העץ, מבחינה דקורטיבית, אתם גרים באזור מדברי, אז סך הכל עץ די מרשים ביופיו. הוא לא דורש הרבה, אבל הוא דורש הרבה סבלנות. זה אומר שאם אתם רוצים את האגוזים, כמובן תיקחו את זה בחשבון, שזה לוקח הרבה זמן לדעת את זה, כי כשאתם בעצם מגדלים משהו, צריך לדעת שהוא לא יניב אחרי יום ולא אחרי יומיים, וזה משפיע על, בעצם על איכות, לא על איכות, על הסבלנות שלכם לגדל, שלא תתייאשו באמצע. 15 שנים זה לא מעט זמן, אולי אם תרכיבו או תעשו איחורים, זה יניב הרבה יותר מהר. חוץ מזה, סך הכל באמת, כמו שאמרתי, צמח שלא דורש הרבה ופשוט צמים ושוכחים ממנו, והוא גדל טוב. אם אהבתם לגדל אגוז אורגן, יש גם אגוז, כמדומני אגוז שמן נקרא, ולא רק אגוז שמן, יש עוד מספר אגוזים שהם די דומים, גם אקדמיה שאפשר לייצר ממנו, אגוז הנרות, עץ אגוז הנרות, ובעצם זה מגוון יפה של צמחים. חוץ מזה, אני מזכיר עוד פעם, צריך סבלנות כדי שהוא בעצם יפרח ויניב פרי, זה לוקח הרבה זמן. טוב, זה הכל מאורגניקו. אל תשכחו לבקר באתר, לעקוב אחרינו לערוץ יוטיוב. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב בהערות, וכמובן אני אשתדל לענות לכל השאלות. למעט זה, לעשות לייק לסרטון. וחוץ מזה, אם יש דברים ספציפיים, תמיד אפשר לפנות אלינו בפרטי. ואם תצטרכו עזרה ספציפית, כמובן אפשר